העשן נראה כמו עננים. מה? אדוני. כשהייתי ילד, העננים היו... עכשיו הם סתם... אלה לא עננים. אלה תמרות אבק גדולות שעולות מן הדרך. זהו האבק שמרים צבא עצום שמתקרב לך. כן? ואולי זה סתם אבק שעולה מעדר כבשים בדרך, כבודו. עיקר כמוך רואה כבשים. ואם היית סייס, היית רואה סוסים. וככה אנשים סוחבים את עצמם מסביב לעולם ולא מבינים כלום, כי העין שלהם מציצה אליהם מכל מקום. טול קורה מבין עיניך, סנצ'ו. המנהיג של המחנה, שם, לפניך. איפה? מימין! זהו הקיסר אליפנפרון של איטאית רפבונה. והאביר ההוא שאתה רואה שם בשריון הצהוב, שעל המגן שלו אריה רובץ את רגלי גברת, ולאוקלקו האמיץ, אדון גשר הכסף. והאביר בשריון המאותר פרחי זהב, הוא מיקו קולומבו היום. אני כבודו בכל הכבוד לא רואה אותם. וזה מימינו, המגודל, הוא ברנדה ברברן דל בוליצ'ה, שליט 3 ממלכות ערב. עוטה אור שפיפון, ושם עם גדודי חלוץ נמצאים אנשי הערים, הצועדים על שדות מסיליה, והמסננים את הזהב הדק, ומתענגים על גדותיו הצוננות של נהר טרומבנדון הצלול, ושם הנומידים שאין לפתוח בהם, והאתיופים נקובי השפתיים. אני ממש מסוחרר עד היסוד. סוף סוף התמזל לנו המזל, הרבה יותר מהר ממה שיכולנו לבקש. הנה הם פונים אלינו. תראה שם את הענקים, סנצ'ו, המפלצות האיומות האלה. איזה ענקים, כבודו? אלה שם עם הידיים הארוכות והעצומות כל כך. אלחם בהם להשמיד אותם. כבודו. האבק התפזר. זה היה סתם אבק. ואלה תחנות רוח. טוב, זה ברור שאתה לא בקיא בעסקי ההרפתקאות. כנפיים ותחנות רוח שרואים בכל יום, בכל מקום. בכל יום, אבל לא היום. כבודו לא זוכר שכבר נלחם פעם בתחנות רוח? נחליט את הרשע מעל גודי האדמה! כבודו לשבור את כל העצמות! מה עם כמה שברים? אם אתה מפחד, לך, שב בצד. לך תתפלל בזמן שאני נלחם אחד כנגד רבים. אני שמח! תחנות רוח! שתוק, וראה מעשה גבורה של אביר. למה שלא יאמין למה שהעיניים רואות? שמחתי מספיק על העיניים שלך, סנצ'ו. עכשיו אני מאמין לשני. אסיר את הכישוף מעל דולסיניה. למען דולסיניה! לא אמרתי לכבודו שיזהר, אמרתי לו, תחנות רוח. חשבתי שנתחנת כבר לגמרי. עכשיו כבודו יכול לראות בעצמו. תחנות רוח. לא, אל תזוז, אולי העצמות שבורות. אלה ענקים שנהפכו על ידי הקוסמים לתחנות רוח. כן? אז למה הם לא נשארו ענקים כמו מתי שכבודו התקיף אותם? כדי למנוע ממני את הניצחון עליהם. בפעם הבאה נצח אותם. בפעם הבאה? אם צריך אלחם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והם יתגלגלו לצורות חדשות ואני אחשוף אותם. כמו שאינך יכול להניח אישה מתחננת מתחת לאנס, או ילד שהוריו שופדו על עץ, ככה סתם. כי אי אפשר להניח לדברים להסתובב על צירם ככה סתם. ואנחנו, מה יש לידינו לעשות? גם ככה, סתם. לשכב על המזרון ולנחור כחזיר. אתה חושב שאני משוגע, סנצ'ו? לא, אדוני, אבל גם אני לא טועה לגבי מה שנמצא מול העיניים שלי.
וכל מה שאתה רואה מקובל עליך וברור לך כשמש בצהריים? בדיוק כך, כבודו. כמו תחנות הרוח האלה. ברור כמו חמאה בקערה. ואם אומר לך שאלה צללים, כן? כן, שאתה מפרש אותם ככנפיים והם אינם כאלה בכלל. ואם הם צללים? צללים של מים, כבודו. של מה שאתה מניח שהם. אתה מאשר את מראה העולם, ואתה מאושר. נוחר כחזיר. כבודו, בכל הכבוד, בסוף תשגע גם אותי. אל תדאג, סנצ'ו. התמימות שלך עמוקה מכל שיגעון.